היא הבן אדם הכי טירני שיש. מה את עושה, אלה? שתיגע באש ותקבל קריאה, אז היא תלמד ככה. את שוברת את הלולב. מהמיטה ותקבל אותה בראש, אז היא תלמד. כאילו, היא לא צריכה אותו כלום, אבל הילדה גם רוקדת אותי. היא נהייתה פרדנית. יכול להיות שמרוב המכות שהיא אמרתי ללאה, היא כבר קיבלה כבר יותר מדי מכות, היא רואה שאתם לא שומרים עליה, אז היא כבר לבד נהייתה פרדנית. אלה! זה לא טוב יותר מדי. מה את עושה עם הלולב? הלכנו ביחד לגינה. הילדה שלה עלתה על מקרים הבנתי. שבחיים היא לא עולה, על נדנדות כאלה שבחיים היא לא עולה. טוב, אני יכולה להגיד לכם מה רצינו ש... ועל מגלצות מפותלות. אלה תרקדי. ויש שם, את יודעת, אני מכירה את ההגינות האלה שלא... נו, מה את עושה? ממש רואים לולב עולה. לולב עולה, בדיוק. 3, 4. רצינו, אני אגיד לכם מה אין רצינו. מצב שהאורחים פה ירקדו. למה? ורצינו לאט לאט, יש לנו פה, אנחנו יכולים להגביר את הקצב. יותר כיף, יותר כיף. חייב לי את זה תעשי מתי לא שאת התכוונו מזמינה את שהעובדים החברים שלה. שבעלי הבית ירקדו. לא, שהיא תזמין את החברים שלה לסוכה, תעשי להם... טוב, אוקיי. תזמין את החברים שלה. מה היא? תגידי לי עכשיו כוס דיאט. עם קרח קצת. אפשר להביא כבר גלידה? יש קרח. איפה? איפה הלולב הולך? הנה הלולב חזר עם כובע. מה את מתכננת עכשיו? מה את עושה לו למסכן הזה? מה את עושה ללולב המסכן הזה? לא היית צריך לתת לה את הבמה. את נופלת! אוקיי, תנגני לנו משהו?